שלום לכולם, אני אלונה גורביץ', אתם נמצאים בסטודיו אלכימיה מטל מג'יק. היום עבדנו קשה ואני רוצה להראות לכם היום פאטרן אחד, זה עלים. עשינו צריבה בעומק שונה ובואו נראה מה יצא. זהו, בואו נראה את הפאטרן הראשון, בעצם זה לוח ראשון, שצריבה לא עמוקה. זה 0.1 מילימטר בערך העומק. רואים ציור, בגלל השחרה רואים ציור, והוא ציור כזה עדין כמו על הנייר. זה יצא מאוד יפה נראה לי. זה הלוח השני, הצריבה יותר עמוקה, זה עומק 0.2 מילימטר בערך. השחרה עשיתי בצבע חום ומעל זה קצת יש שכבה מאוד דקה, מאוד עדינה של לקה. עוד לוח אחד, זה צריבה יותר עמוקה, עומק 0.203 בערך, והשחרה בצבע שחור. וזה האחרון, צבעוני. הלוח שיצא פה זה גם עומק של הצריבה 0.203 וצבעתי בצבעים מיוחדים למתכת ויצא ככה צבעוני ומאוד שמח. הפלטות האלו אפשר לנסר, לגזור במספריים, לעשות תכשיטים, אביזרים, אלמנטים דקורטיביים.